אותך. סבתא. לפה, לפה. מזל טוב ליום ההולדת, את שומעת? אפילו הציפורים מצייצות, שמחות בשמחתנו. שיהיה לך עד 120 שנים של בריאות ואושר וכיף גדול מעצמך ומבני המשפחה ומהחברים, אין כמותך. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, וכי נגיע כולנו לימים טובים יותר. מזל טוב. את מבינה אותי. אנחנו מאחלים לך עוד הרבה הרבה שנים של אושר ונתינה אינסופית ונחת מכל בני המשפחה. מקווה שנוסיף ונחווה רק שמחות. אוהבים אבי ומלכה. ביום ההולדת 70 שולחים לך ברכה חמה ומיטב היכולים. את סבתא נפלאה לנכדים, דואגת ועוזרת מהאגודל ועד לזרת. מגיע לך שתהיי מוקפת באושר ושמחה, שתהיי בריאה וחזקה. מה עושות תשמח מן הלב? אולי נכניס אותו להפשה, שכל אחד יוכל לטעום קצת מתכונותיי. מזל טוב, נינה לך. הברכות שלוחות אלייך. אוהבים. אריאל, בנשיקה. פנינה, מזל טוב ליום הולדתך, את חברה נאמנה, תמיד שומרת על קשר, חברות, דאגה, עזרה ונתינה. כל הכבוד לך על המסירות לילדייך ולנכדייך. מזל טוב, יום הולדת שמח, אנחנו מאחלים לך אושר, בריאות, אהבה מכל המשפחה. מזל טוב, אנחנו מאחלות לך הרבה בריאות. אני לא יכולה להגיד לכם, לרבית אמרה שמזמן היא לא ראתה את אימא כל כך מאושרת, מזל טוב ליום הולדתך 70, שתלווי נחת מהילדים ומהנכדים, בריאות, טיולים משותפים וכל מה שאת רוצה לעצמך, אוהבת. ירושלים של זהב לילה אני בא. מזל טוב! אמא, מזל טוב. אז מה את מאחלת לעצמך ליום הולדת 70? זה לא משנה באיזה גיל. אני מאחלת לעצמי עוד שנים של כיף אדיר עם כל הילדים, עם כל הנכדים. אני מתארת עצמי שעד שנה הבאה יהיה כבר משהו אחר, עוד אחד בדרך. למי? למי? לעומר ושירן. וגם ליאת אמרה לי היום שהיא רוצה עוד אחד, היא רוצה להגיע לילד החמישי. אין, הלב שלי היום רחב, כאילו לקחת ומתחת אותו כל אחד מצד אחר. אני מאושרת בחלקי. תודה מני, תודה אלוהים. אני מרגישה, וכל אחת כתבה לי, בת 40? את לא נראית אצלך מגיל, זה רק מספר. מזל טוב! לא יכולתי לבקש. סבתא עם אחרת.
מזל טוב, פנינה, יום הולדת שמח. מזל טוב, יום הולדת 70 שמח. אומרים ש-70 זה ה-50 החדש. ושתמשיכי לטייל עם המשפחה ואיתה. לך מזל טוב, מה זה 70 היום? זה כלום, כלום, היא אומרת יפה, אבל ספר מרשים. מלא מזל טוב ובריאות ואהבה ושקט ושלווה. מתגעגע אלייך וכל משפחת ארליכמן, המשפחה המאמצת שלי. המון מזל טוב, תמשיכי ליהנות מהמשפחה המקסימה שלך ומהחברים ומהאהבה שמקיפה אותך. נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים מלבלבים. מזל טוב! אוהבים אותך. בימים שמיים, ירח, כוכבים, אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך חגים ושבתות, את ישראל ארץ האבות, ידיים וראש להגשים חלומות. נתן לך את כל הנפלאות, נתן לך דברים כל כך יפים, להביא לעולם להאזין לשירים, לראות צבעים. אומר אבו מעשיך אלוהים, אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה.